מזה שנים, מרחביו העצומים של פיקוד הדרום מיותמים מכל נוכחות של יחידה מיוחדת היהודית לגזרה. בפיקוד הצפון, אגוז, בפיקוד המרכז, דובדבן, ורק בדרום הגבול המערבי פרוץ ורצועת עזה ממשיכה לנהוג כדרכה, אגרסיבית ובלתי צפויה. באוגוסט אשתקד המצב השתנה והוקמה יחידת רימון, יחידה מיוחדת היהודית למרחב. רימון, הכפופה לחטיבת גבעתי, עתידה להיות מוכשרת ללחימה בכל התנאים שהאויב בדרום יציב, בין אם זה בסביבה האורבנית והמתעתעת של עזה, ובין אם זה במדבר הצחיח והבלתי נגמר. היחידה הוקמה כחלק מלקחי המבצע עופרת יצוקה, ומשימתה היא לסכל פעילות חבלנית עוינת בדרום. כשנה מהקמתה, הצטרפנו לאימון ירי במיקרו תבור של הצוות הראשון וההיסטורי, צוות י'. להקים משהו חדש. תחושה מיוחדת. הרבה שנים לא הוקמה יחידה חדשה בצהל. מלא הפתעות, מלא קשיים, מלא דברים מעניינים. כל דבר שאתה עושה, לטוב ולרע, ככה תצטער היחידה. אני הגעתי מיחידה מיוחדת, יחידת קומנדו. יש בזה דברים שאין בשום מקום אחר. להגיע ליחידה חדשה, החומר האנושי הוא מאוד מיוחד ומגוון. אתיופים, דרוזים, חרדים, דרום אמריקאים, חיילים בודדים, ילדים של רופאים והכל. גיוון מיוחד שגורם להם להיות מאוד מלוכדים. כל מסורת שאנחנו מתחילים, דברים שנמשכים וישארו לדורות הבאים. יש הרבה הוואי, מנסים ליצור כמה שיותר תחושה של בית. נתנו להם את התחושה שיש להם אבא ואמא, ויש אנשים שעשו פה את הדרך הזאת לפניהם, שיש מישהו שעומד מאחוריך. תרגישו שמשהו ממשהו מיוחד.